אוזילו וירדן היקרים. רוס! חנן, מספיק. טעות שלי. צריך לצלם. אוקיי. אז כפי שאתם יודעים, כפי ששמתם לב, לא הכנו לכם ריקוד. וכאילו, אנחנו בין אישים, וזה יצא בלאי כזה שלא הכנו ריקוד. אז אמרנו, מה אפשר לעשות? בגלל שאנחנו בצבא, אז פשוט נסתובב בבסיס, ובקש מאנשים לברך אתכם. אנשים שעברו את ה... שטרן, די. אנשים שעברו איתך את ההכשרה, רוזיליו. אנשים שאתה מאוד מחבר, אולי לא, שירדן גם שמע עליהם, אני בטוח. וזהו. מקווים שתהנו מהסרטון. ודרך אגב, שאר הקהל, יכול להיות שיש פה הרבה בדיחות פרטיות, או אנשים כאילו, שלא מכירים אותם מן הסתם, אבל תנסו ליהנות, די, כן? בוא נתחיל. עד מתי. רוזיליו וירדן, שיהיה לכם המון מזל טוב לחתונתכם. מזל טוב. שתחיו באושר ואושר עד אינסוף. עד אינסוף. ושלא תצטרכו לראות חופל. כן. ושלא תצטרכו נהג לפינוי. כן. ושתמיד תהיו בריאים ומאושרים. כן. וכל מה שתרצו תשיגו. מזל טוב. עד 120. וזהו, מחכים לכם רק אושר ורק שמחה ורק בשורות טובות. וזהו, שיהיה במזל טוב. שתהיו בריאים. שתהיו בריאים. בעזרת השם. בעזרת השם. מזל טוב. מה קורה, אליה? מתחתן, מה, שכחת קצת קיר, פעל, דברים כאלה, דברים שאנחנו רגילים אליהם? מה פתאום חתונה יוצא ככה בכיף שלך, מתחתן? יש לך משהו להגיד על זה? סתם, אליה וירדן, המון המון מזל טוב, שיהיה לכם עד 120. שתהיה חתונה יפה, שמחה, שיהיה לכם המון אושר ואושר ובריאות. תביאו את הילדים שלכם אלינו לאימונים, אנחנו כבר לא נהיה פה, את האמת. שיתגייסו להנדסה, אנחנו לא נהיה פה, אולי הוא עדיין יהיה פה, אני לא. ואליה, אל תשכח. המדריכים רואים הכל. אליה וירדן, מזל טוב. רצינו להגיד לכם שיהיה לכם חיים שלמים ביחד. רצינו להגיד לכם שמזל טוב על החתונה. ושתבלו הרבה למרות שאנחנו פה נטחנים בלי סוף. בינתיים שאתם מבלים ונהנים בחתונה אנחנו פה שומרים עליכם. דימה, מה אתם עושים? מה? פלו. רון, קול. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב ליום נישואיכם, שתצליחו ויהיה לכם אושר ואושר בחיי הנישואין ותזכו להעריך אחד את השני ויהיה לכם הרבה בריאות, ילדים וכל מה שתרצו ובכל אשר תפנו. אמן כן יהי רצון. כזה קרוב לי? לא? סבבה. מה, רוזיליו, מה נהיה? מה, אתה מתחתן פתאום, הבנתי איתך. טוב, אז רוזיליו, שיהיה לך המון מזל טוב, הצלחה, יש לך עם מי ימצא, אתה מצאת, שוקון שם צוחק, לא יודע למה. וירדן, שם תקראו מאשתך, אחלה שם, אוהב את השם, זכית. רוזיליו, מה עוד נגיד לך? המון בנים שכרים, תזכה לתרי"ג מצוות, אחד הבנישים האהובים פה בבלוקה, קצת חופר, כל הזמן מנסה יותר, אבל בסדר, הכל סבבה, זורם, הכל. שיהיה לך המון מזל טוב, בהצלחה, ותא 2 זה לא כזה נורא. רוזיליו וירדן, אנחנו מקווים שנהנתם. אם לא, ספסה. כן, אז עלינו, באהבה.